בעזרת השם נתחיל לראות כמה נקודות שקשורות לחודש ניסן ולחג הפסח כהכנה לחג. השבת הקרובה נקראת שבת החודש. מדוע היא נקראת שבת החודש? כי אנחנו קוראים מלבד פרשת השבוע גם את הפרשה של ראש חודש. שהקדוש ברוך הוא ציווה למשה רבנו החודש הזה ראש חודשים ראשון הוא לכם לחודשי השנה המצווה הזאת, המצווה זה מצוות קידוש החודש ולמעשה זה המצווה הראשונה שעם ישראל צווה כעם. יש לנו לפני זה במניין המצוות, מצוות קידוש החודש זה המצווה הרביעית, במניין התרי"ג מצוות. לפני זה יש לנו שלוש מצוות. כל השלוש המצוות הקודמות לזה מובא בספר בראשית. המצווה הראשונה של כל התרי"ג זה פרו ורבו מילאו את הארץ, הוא צווה לאדם הראשון המצווה השנייה זה ברית מילה, הקדוש ברוך <עדור> הוא ציווה את אברהם אבינו, המצווה השלישית זה גיד הנשה, זה איסור אכילה בעבר של הבהמה, והמצווה הרביעית שעם ישראל צווה כעם זה מצוות קידוש החודש. הכותב רבי נתן בליקוטי הלכות מזה שהמצווה הראשונה שעם ישראל צווה כעם שזה מצוות, מצוות קידוש החודש מכאן נלמד אומר רבי נתן שיש בזה יסוד מאוד גדול במצווה הזאת. בפשטות, מהי מצוות קידוש החודש? הענק, הידוע, הלבנה יש לה מחזוריות. מה המחזוריות של הלבנה? עשר יום בחודש, מתחילת החודש עד אמצע החודש הלבנה הולכת וגדלה, ומאמצע החודש הלבנה מתחילה לקטון במשך עשרה יום, עד שמגיע רגע אחד מצב שהלבנה נעלמת לגמרי. ברגע שהלבנה נעלמה לגמרי יש כמה דקות שיש שאי, מציאות שאין לבנה מיד אחרי זה היא נולדת מחדש נולדת מחדש ובאמת זה לבנה חדשה עכשיו יש לנו ירח חדש הוא נולד מחדש לזה אנחנו קוראים מולד הלבנה כמובן שבגשמיות זה לא לבנה חדשה זה אותה לבנה אבל מסביר רבי נתן שבאמת ברוחניות עכשיו יש מציאות רוחנית חדשה לגמרי והמציאות החדשה שהלבנה מרמזת על המצב של נשמות ישראל. לכן היא נקראת הלבנה כנגד השכינה, זה היה המצב של כלל נשמות ישראל. והתורה מגלה לנו במצוות קידוש החודש שלמעשה כל שלושים יום, ליתר דיוק זה עשרים ותשע יום ושתים עשרה שעות וארבעים ושלוש דקות ועוד כמה שניות, אז כל, כל זמן מחזוריות כזאתי, כל השפע וכל המציאות של עם ישראל משתנית עכשיו יש דבר חדש לגמרי ועל שם ההתחדשות הזאת זה נקרא המילה חודש חודש זה נקרא על שם ההתחדשות השורש של המילה חודש זה חדש שעכשיו הכל מתחדש אומר אבי נתן מה בא ללמד אותנו המצווה הזאת המצווה הזאת יש כמה וכמה נקודות מאוד עמוקות שהמצווה הזאת באה ללמד אותנו שהמדרש שה... אומר שאפילו משה רבנו התקשה במצווה הזאת הוא לא התקשה איך לקיים את המצווה ומשה רבנו התקשה בשורשים הרוחניים של המצווה עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו אחרי כמה קושיות שהוא שאל אותו אמר לו משה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו אל תשאל אותי יותר אלא כזה ראה וקדש זה, זה הדרך ותקדש אומר אבי נתן אחת הנקודות שאנחנו לומדים אחת הנקודות שאנחנו לומדים מהמצווה הזאת זה היסוד של ההתחדשות מה זה היסוד של ההתחדשות? אחת לכמה זמן הקדוש ברוך הוא מאפשר לאדם לחדש את כל המציאות שלו ומה שהיה היה, העיקר להתחיל מההתחלה, וזהו, אין שום דבר, האדם יכול, אם הוא רוצה, ילך למשרד הפנים, יחליף את הדרכון, את השם, את כל הפרטים שלו, כי אדם חדש נולד בבעל העולם. בפרט אם אדם זוכה להיות באומן, יתקרב לצדיק, אז, אז עכשיו זה כבר עניין חדש, עניין חדש לגמרי. אומר רבי אומר נתן, בעומק עומק הדבר יש פה יסוד גדול בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. היסוד זה יסוד ההתחדשות, ובעלים לתרופה במכתב שע"ה אומר רבי נתן שכל העניין של רבנו זה היה לבוא ולגלות את הסוד הזה של ההתחדשות מה זה העניין של ההתחדשות? אחת לכמה זמן הקדוש ברוך הוא מאפשר לאדם אומר לאדם תראה מה שהיה עד עכשיו היה מה שעשית עשית היית מי שהיית יש לך תכונות יש לך מידות יש לך הרגלי חיים ולפעמים נוח לך עם זה לפעמים לא נוח לך לפעמים אתה מסתדר עם זה לפעמים אתה לא מסתדר עם זה עכשיו תדע שמתחיל עניין חדש לגמרי זאת אומרת שאדם יכול לקבל בחינה של נשמה חדשה לגמרי שפע חדש, כוחות חדשים, מידות חדשות וזה יסוד מאוד מאוד גדול שהאדם יכול לחדש את עצמו בחידוש גדול מאוד ועד כדי כך שבאמת וברוך השם כמו שרבי נתן אומר שכל העניין של רבנו זה היה לבוא ולגלות את הסוד הזה של ההתחדשות שיש רצון כזה בשמיים שאם האדם הוא רוצה מעוניין בזה ותכף נראה באיזה דרך אם האדם רוצה בזה הוא מעוניין בזה הקדוש ברוך הוא פותח לו דרך חיים חדשה לגמרי מה עם העבר? העבר העין. זהו נמחק העבר אם אתה רוצה מציאות חדשה אתה עכשיו בן אדם חדש לגמרי והנקודה הזאת הנקודה הזאת היא באמת מאוד מאוד עמוקה כי אחד הדברים שמאוד מחלישים את האדם עד שמה במכתב כותב רבי נתן זה העניין של הזקן, העניין של ההזדקנות. ההזדקנות זה מצב בנפש, שאדם כבר אין לו כוח יותר. הוא אומר, תראה, אני כזה, אני, זה המציאות שלי, אין לי כוח כבר להתמודד. לא, העניין של רבנו זה שאתה עכשיו ממש יכול להיוולד מחדש. אומר אבי נתן, בכל ראש השנה אצל רבנו, עכשיו ממש נולדים מחדש. אבל באמת זה לא רק בראש השנה, אלא כל פעם שאדם עושה הכנה, כל הזמן שאדם עושה את ההכנה הנכונה, הוא יכול לקבל השפעות, כוחות, דרכים חדשות שהוא בכלל לא הכיר, האדם בעצמו לא יודע עד להיכן הוא יכול להגיע. איפה זה מתחיל כל זה? אומר אבי נתן, כל זה מתחיל בחודש ניסן. מראש חודש ניסן? זה לכן התורה, התחלת השנה זה בראש השנה, זה בתשרי, אבל התחלת מניין החודשים זה בניסן. החודש חודש ניסן נקרא החודש הראשון. זאת אומרת, לפי, לפי התורה אנחנו ממנים את השנים מתשרי ואת החודשים מניסן. זה ככה התורה גילתה לנו. אומר רבי נתן, מדוע בניסן? כי כל ההתחדשות של האדם בחודש ניסן מתחילה מראש חודש ניסן. ובעזרת השם יום שני עוד שבוע אפשר להתחיל מהלך חיים חדש לגמרי. אבל אנחנו צריכים את עבודת ההכנה. עבודת ההכנה כדי לקבל את ההתחדשות הזאת. מהי העבודה? מה, מה עלינו לעשות כדי לזכות לקבל חיים חדשים? וימחקו לנו את כל העבר, את המצוות, המצוות כבר עלו למעלה, הן שמורות בבנק. יש בכניסה לגן עדן מצד ימין יש שם בנק, בנק מצוות, זה נשמר שם. אבל מצד כל הדברים הלא טובים שאדם היה רגיל בהם, אז את כל זה אפשר לוותר. אז אנחנו מוותרים מקבלים עכשיו עניין חדש לגמרי. מה, זה, מה עלינו לעשות כדי לזכות לקבל את ההתחדשות הזאת? אומר רבי נתן, דבר ראשון זה לדעת שיש כזה יסוד. להאמין שיש כזה יסוד שהאדם יכול להיות אדם אחר לגמרי. Hey, מה, מה, מה אני אהיה? מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה להיות זה מה שתהיה. לכן עכשיו צריך, ה, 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 יש לנו עוד כמה ימים עד ראש חודש ניסן, אז קודם כל לראות, אפשר גם לכתוב על דף, לעשות רשימה דף מה אתה רוצה להיות. מה, שאדם יכתוב, אני רוצה כל לילה לקום מחצות. אני רוצה שעתיים התבודדות, שמונה שעות גמרא, שעתיים ליקוטי מוהר"ן, ואחר כך עוד חצי שעה התבודדות, חשבון נפש על הכל אחר כך ללכת לזכות את הרבים ולעשות מצוות במעשים טובים, ללכת לישון שעתיים ולקום עוד פעם חצות. אדם רוצה להיות מלאך, יהודי רוצה להיות מלאך, צודק, אנחנו בני מלאכים, זה המקום האמיתי שלנו. אז קודם כל להאמין שיש כזה הנהגה, כזה, כזה דרך, ו ולראות, שכל אחד יתבונן בתוך ליבו ונפשו, ויעשה חשבון מה אתה רוצה להיות, לאיזה מקום אתה רוצה. אצל הקדוש ברוך הוא לא צריך לחשוב עכשיו איף, רגע איך זה יכול להיות? אני במקום הזה איך אני יכול להיות שם? הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא יכול לברוא עכשיו אותנו מחדש. לכן דוד המלך שהיה לו את הנקודה הזאת של ההתחדשות אומר כתוב בתהילים לב טהור ברא לי ורוח נכון חדש בקרבי תחדש בתוכי עכשיו עניין חדש לגמרי. מתי זה מתחיל? בראש חודש ניסן. רבי נתן אומר שכל העניין של רבנו זה היה לבוא אל ולגלות את היסוד הזה ותיכף נראה עוד עד כמה רבנו פועל בזה אמרנו, זה לא כתוב, אמרנו, הדרך האפשר, מכיוון שזה כל העניין של רבנו לגלות את ההתחדשות הזאת, אז יכול להיות שבגלל זה משמיים סובבו שרבנו, יום ההולדת של רבנו יהיה בראש חודש ליסן. כי אז, אז הכל הבריאה מתחדשת, לכן הגיע התח... החידוש הזה של רבנו דווקא ביום הזה, כדי לפעול את כל, הפ... את כל הפעולה הזאת של ההתחדשות. אז הנקודה הראשונה קודם כל, שנדע ונאמין שיש כזה דבר. כדי לחזק את ה... אמונה נתבונן קצת בעניין הזה. רבי נתן כותב שרבנו בא להאיר ולגלות את הדרך הזאת של ההתחדשות. ובאמת אם אנחנו נתבונן למעשה כמעט כל אחד מאיתנו אולי לא כמעט אלא כל אחד מאיתנו יכול לראות את כל מציאות ההתחדשות עליו בעצמו כל אחד יכול לראות עליו בעצמו. רובה דרובה של הדור אמרנו לפני כמה שבועות שבסטטיסטיקה יש בערך בשלושים שנה האחרונות לפחות, זה לא פחות, אנחנו מצמצמים, אבל לפחות מיליון וחצי בעלי תשובה. אם אנחנו עושים לב, היום ישבתי דיברתי עם מישהו שהוא קצת בעל חכם בעולם החילוני, אז שאלתי אותו, תגיד לי מה המהפכה, מה המהלכים, התהליכים, התהליכים האמיתיים שקורים במדינת ישראל? אז אמר לי כל מיני דברים, אמר לי, אמרתי לו תראה הקדוש ברוך הוא באיזה חוכמה עושה את זה בלי שאף אחד שם לב זה מה שכתוב משיח בא בהיסח הדעת באמת התהליך המשמעותי ביותר שקורה זה תהליך התשובה אף אחד לא שם לב לזה אבל בשלושים שנה האחרונות יש כמיליון וחצי בעלי תשובה למעשה המהפכה הכי גדולה שיש במדינת ישראל זה מהפכה של התשובה אבל לא מדברים על זה בתקשורת לא בממשלה לא דנים בכל זה בדרך כלל כל מה שהם דנים בין כה וכה לא קורה אז זה, לכל יותר יומיים מדברים על מה שהם, זה, יש להם כל מיני מחלוקות, מריבות, מחשבות, רעיונות, אחרי יומיים זה כבר לא קיים. זה הכל דמיונות והאבלים. מה קורה באמת? עם ישראל חוזר בתשובה, הם לא שמים לב. בעזרת השם, עוד מעט הם גם יחזרו בתשובה. ב אז <coughs> שמעתי שכבר יש דיבורים על זה, שהם יתחילו את מהדורות החדשות של ערוץ 2, והרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים. אז, <coughs> אז באמת, כל העניין הזה של התשובה, אם נתבונן מה זה תשובה, אנחנו נראה שבעצם תשובה זה חידוש העולם, חידוש הבריאה. מדוע? כי האדם גדל 20, 30, 40, 50 שנה, היה לו דרך, היה לו כיוון, הוא כבר ידע לאן הוא הולך, הוא היה בדרך לניו יורק לעשות איזו עסקה גדולה, הוא היה בדרך לכנסת להיות סגן ראש הממשלה, או שהוא נסע לברזיל איזה פסטיבל. או לאמסטרדם לעשות שם איזה עסקת סמים גדולה, כל אחד היה באיזה מסלול חיים ובתוך המסלול הזה פתאום, בלי לשים לב, הקדוש ברוך הוא שלח חכה, העיר לו אור במקום שבו הוא נמצא ובלי שאנחנו שמים לב אפילו, האדם הזה בעצם מציאות חדשה לגמרי נברט פה, בתוך מהלך, האדם שלושים שנה מתכנן את המהלך הזה, הוא כל כולו נמצא בתוך זה, הוא לא שם לב אפילו איך הקדוש ברוך הוא סובב אותו, פתאום הוליך אותו בכלל בדרך אחרת לגמרי תשאל אותו איך הגעת לפה הוא אומר רגע בעצם אני לא יודע בדרך, איך הגעתי הייתי בכלל בדרך לאמסטרדם מה אני עושה פה פתאום בישיבה איך פתאום אני התחלתי לגלות מה הפאות האלה עושות בכלל אדם... איך זה הגיע בכלל כל זה זה נקרא משיח בא בסחדת מתוך המציאות הזאת אנחנו רואים היום כל בוקר קיימים לפחות עוד אלף יהודים הם הלכו לישון ברוך השם חילונים למהדרין הם הידרו בחילונות הם קמים בבוקר והם אומרים מודה אני, הם לא, הם לא יודעים אפילו מה הם אומרים, ישר הם הולכים לשאול מישהו, אתה יודע מה זה מודה אני? אני לא יודע, המשפט הזה נפל לי בפה, אני לא יודע מה זה. אתה יודע איך מניחים תפילין? פתאום הוא נמצא במקום אחר לגמרי. אם נשים לב, אם נתבונן בזה, זה ממש הולדה חדשה. ובעצם הקדוש ברוך הוא, זה העת רצון הגדולה של הדור שלנו, שיש עכשיו, יורד אור חדש לגמרי, והאור החדש הזה, זה לא במהדורות של האייפונים. זה דור חמ"ן, דור שש, דור שבע, שבע פלוס, שבע וחצי, שבע שלושת רבעי, מישהו אמר לי היום שיש כבר שביעיות וחצי בדורות האלה. לא זה ההתחדשות, זה, זה טכנולוגיה. החידוש הגדול הוא איך הנשמות מתהפכות. לפני כמה חודשים, בגלל שליהודי, אחרי שהוא בירושלים, הוא אמר לי, תראה, אני רוצה רק לשאול אותך שאלה. הוא אמר לי, אני חוזר בתשובה כמה חודשים, זה האמת, זה מה שאני רוצה, ברוך השם, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. אומר לי, ככה אומר לי, אני 25 שנה גדל כחילוני והידרתי מאוד בחילונות. לא היה לי אפילו פנייה, זאת אומרת כל כולי הייתי לשם החילונות. ככה גדלתי בבית, במשפחה. הוא אומר, לי, יום אחד אני נוסע עם החברים שלי, נוסע חמישה חברים ביחד, סך הכל ברכב לאילת, כ... ואנחנו היינו אנשים מאוד מסודרים, סידרנו חמישה ימים באילת, מיום ראשון עד יום חמישי, הכל מסודר. בית מלון, הבילואים, הכל, מתוק... הכל מסודר עד הדקה. הקפידו מאוד גם לשמירת הזמן, הכל היה בהקפדה מאוד גדולה. אומר לי, נסענו בכביש הערבה, נסענו בכביש הערבה, אומר בכביש הערבה, אני פתאום שואל את החברים שלי, אם הם יודעים, אם הקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל, אם הוא נתן לנו תורה, ואם כן, מתי? אומר אחרי שלוש ארבע דקות שאני שואל אותם, הם מסתכלים עליי, הם אומרים תגיד אתה נפלת על הראש, על מה אתה מדבר? הוא אומר פתאום אני שם לב על מה אני מדבר, אני אומר להם מחילה באמת אני לא יודע מה קרה לי, זה שתקתי, אמרתי באמת לא מדברים על זה, כאלה דברים לא מדברים, אומר עובר עשר דקות רבע שעה ואני לא שם לב, אני עוד פעם מתחיל לדבר על זה, אחרי פעמיים שלוש, החברים שלו התחילו להרגיע אותו ואמרו לו תראה אל תדאג, באילת, אילת כבר זו עיר מתקדמת, יש שם פסיכולוגים אנחנו נגיע לאילת, ישר איפה הוא זה, אני אותך לפסיכולוג. הוא אמר, הוא אמר, הוא סיפר לי, הוא אמר לי, תראה, אני באמת, אמרתי, הם צודקים. מה, אני השתגעתי? מה אני עכשיו מדבר על זה? הוא אומר, החלטתי לשתוק. באמת, זה, יש פה איזה בעיה, אני שותק, לא מדבר על זה. הוא אומר, היינו על החוף באילת, הסתובב שם איזה ברסלב לעשות הפצה. הוא אומר, איך שאני רואה אותו, אני אפילו לא שמתי לב, ישר אני רץ אליו, אני שואל אותו אם הוא יודע אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, ואם כן, מתי, ואיפה זה היה בדיוק, המקום הזה. הוא אומר מאילת עליתי לזה, עליתי ללמוד בישיבה בירושלים אז הוא אומר לי הכל טוב ויפה הכל אמת רק תגיד לי מה קרה לי בכביש הערבה זה מה שהוא שאל, שאל אותי מה קרה? מה קרה שם? אז אמרתי לו תראה יש כמה תשובות כמה תשובות לדבר באמת מה היה? זה הרחמים זה הסייתא דשמיא שהגדוש ברוך הוא שלח לו פשוט עכשיו אור חדש דוד המלך ביקש את זה ורוח נכון חדש בקרבי, תחדש מתוכי עכשיו דבר חדש לגמרי. אבל אמרתי לו, ב... אמר... לא אמרתי לו את זה ב... לגמרי ברצינות, כי אני לא יודע באמת את זה, אבל אמרתי לו על דרך האפשר. אמרתי לו, תראה, אתה יודע מה זה כביש הערבה? כביש הערבה, אם מדינת ישראל הייתה יודעת מה זה, היו סוגרים את הכביש הזה. הוא אומר לי, למה, מה הבעיה בכביש הזה? אמרתי לו, הם לא יודעים שמשה רבנו הלך פעמיים על הכביש. מאלת, כמעט כל כביש הערבה. עד, עד מקום שנקרא נחל צין, שזה כמה קילומטר אחרי תחילת כביש הערבה, הוא הלך את כל הדרך הזאת, ואז נגזרה הגזרה שלא להיכנס לארץ, חזרו את כל הדרך. אמרתי לו, זה פשוט ללכת במקום שמשה רבנו הלך פעמיים עם כל עם ישראל, היו פה משה ואהרון, זה לא, זה דבר פ, פשוט ללכת בדרך, בדרך כזאת, זה מקום שזה סכנה לחזרה בתשובה, אם המדינה הייתה יודעת את זה, לא הייתה מטירה לנסוע על הכביש הזה. על אילת בכלל אין מה לדבר. אילת בתורה זה כבר במסעות של בני ישראל כתוב במקום השם אילת. איך זה מצוין בתורה? איך זה נקרא בתורה? עציון גבר. בעציון גבר היה שיעורים של משה רבנו. אילתים לא יודעים שבאחד הבתי כנסת, במקום של אחד מהבתי כנסת באילת היה שם השיעורים של משה רבנו. זה... אז ודאי אמרתי לו, אם קר ודאי בגלל זה משה רבנו השאיר שם אורות של מדושה לכן חזרת בתשובה. עכשיו זה היה התשובה על דרך האפשר לא, לא התכוונתי לזה לגמרי ברצינות התשובה היותר אמיתית זה עכשיו הקדוש ברוך הוא ברוך השם מקיים בנו ורוח נכון חדש בקרבי אנחנו רואים כל יום לפני כמה שנים היה פה בחולון מישהו שבא וחזר בתשובה אז החברים שלו אמרו לי אנחנו היינו מוכנים את, את כל ההימורים שבעולם להמר שאין סיכוי שהבן אדם הזה יעזור בתשובה ופתאום ברגע אחד כל המציאות שלו התהפכה לגמרי איך זה קורה? זה ה... ההנהגה זה פנימיות ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו היום הוא מחדש את כל העולם את כל הבריאה איפה זה ההתחדשות איפה אנחנו יכולים לראות לא עכשיו בעוד אייפונים בעוד מחשבים בעוד רכבים מכוניות יותר משוכללות העיקר בחידוש האמיתי של העולם והבריאה זה בנשמות, בנשמות ישראל שפתאום מתעוררים בכאלה רצונות בכאלה כיסופים אדם רוקד במסיבת טבע והוא הוא גם לא נמצא בעולם העשייה, לא עולם העשייה דקדושה ולא עולם העשייה דקליפה. הוא כבר עלה במסיבה הזאת, התחילו מהבריאה. אבל יעבור, הוא אמר לי, אני הייתי כבר בכלל בעולם האצילות. האצילות דקליפה הייתי שם. לקחתי איזה סוג של משהו, איזה סוג של פטריה, והייתי בעולם האצילות דקליפה. מסיבת טבע, ומשם פתאום הוא מתחיל להתגעגע לקדוש ברוך הוא. ומשם הוא חוזר בתשובה. איך זה, איך, איך יכול להיות כזה דבר? ורוח נכון חדש בקרבי, דבר חדש לגמרי. אומר אבי נתן, הצדיק מגלה את זה, הצדיק מגלה את הבחינה הזאת, את הבחינה של ההתחדשות של כל הבריאה. ההתחדשות, הרמח"ל אומר, ההתחדשות מתחילה בנשמות, שנשמות ישראל פתאום מתחילות להתקרב, לרצות להתקרב לקדוש ברוך הוא, בכאלה געגועים, בכאלה רצונות, שלא היה כזה דבר מעולם. זה, זה אנחנו לא שמים לב, אבל תוך שלושים שנה, שזה לא הרבה זמן, מיליון וחצי בעלי תשובה, זאת אומרת, דור חדש לגמרי קם, ב, קם במדינת ישראל. וכל זה זה מהבחינה של ההתחדשות של העולם, ההתחדשות של הבריאה. אז הדבר הראשון זה קודם כל האמונה, שבאמת יש כזה הנהגה, יש כזה דבר, וכל אחד יכול לראות על עצמו. דבר, נקודה שנייה להתחדש, זה ההתקשרות עם הצדיק. כי כל העניין של רבנו זה היה כל הזמן להיות דבר חדש. העניין, כל המש, העניין של רבנו זה כל רגע ורגע, זה היה לקבל חיים חדשים, נשמה חדשה, מדרגות, השגות חדשות. ככל שאדם מתקרב לרבנו אז על ידי זה אדם יותר ויותר נכלל יותר ויותר נכלל בדרך הזאת של ההתחדשות לפני כמה שנים שמעתי מהרב ברלנד שליטה שהוא אמר ברגע שאדם מתקרב לברסלב אז הוא מתחיל לספור את ימי הולדת שלו אחורנית התקרבת בגיל 32, כמה שנים אתה מקורב שש שנים אתה כבר בן 26. ושש עוד מעט אתה תהיה בן 18. עשרה יום אחד תתחיל לזכות לספור, לספור מינוס אתה תגיע למינוס מינוס עשר, מינוס חמש עשרה, מדוע? אז האב אמר שכל העניין של רבנו זה לחדש בנעורים רוח חדשה, בברסל בגיל שישים שבעים קופצים רוקדים, אנשים בגיל הזה כבר בפרט אם הם תלמידי חכמים הם מרגישים שהם מכובדים אז הם לא יכולים לרקוד, דוד המלך כל העניין שלו היה אומר המדרש לא היה כזה רקדן בעם ישראל היה עושה סלטות דוד המלך, מי, מי יודע את הסוד של הסלטות של דוד המלך? אני ראיתי את המדרש הזה, לצערי כבר הייתי מבוגר, אמרתי איך אני אלמד סלטות? זה כבר uh, התבגרתי מדי בשביל ללמוד סלטות, יכול להיות עוד כמה שנים, אני אהיה עוד יותר צעיר, אני אוכל להתחיל ללמוד סלטות. אז זה, זה הסוד של הצדיק האמת שמחדש את הנעורים, את החיות. לכן שאול, אשתו של דוד אמרה, המלך אתה אותו מפזז ומקרקר לפני כל העם, מה זה קופץ? ועושה סלטות, היא אמרה לו זה דרך המלך, זה הכבוד של המלך, מה אמר לה דוד המלך? ונקלותי עוד מזה, עוד מזאת, הלוואי שהייתי יכול לעשות עוד כמה סלטות, רק אני עוד לא, אני רק בינתיים בכל קפיצה אני עושה שתי סלטות, הייתי רוצה לעשות ארבע סלטות, הסלטות של דוד המלך זה עולם העיגולים, זה היה לו כוונות וייחודים בזה, היה מתקן את כל הבריאה בסלטות שלו, אבל, אבל מיכל לא הבינה, כי היא לא הבינה את סוד הצדיק, היא לא, לא, לא הבינה את הנקוד, היא לא הבינה את הנקודה הזאת אז ההתקשרות שלנו עם אבנו זה עושה כל הזמן את האדם חדש לגמרי זה כל הזמן להתחדש וברוך השם אנחנו רואים רואים את זה עם השנים רואים את הנקודה הזאת אני זוכר שהייתי רואה אנשים שהגיעו פעם ראשונה עכשיו כבר לא רואים אף אחד באומן שישים אלף אנשים אתה כבר לא רואה כלום זה... אבל היו שנים שעוד הכרנו את אלה שהגיעו לאומן הייתי רואה אנשים שמגיעים בשנה שנתיים הראשונות שלהם היית רואה על הפנים שלהם והוא רחום ממך פירבון זה לא להתקל עם בן אדם לא להתקל איתו באמצע הלילה לבד ברחוב אתה לא יודע מה הולך לעשות לך אם זה אקדחים אתה לא יודע אתה רואה אחרי עוד איזה שנה עוד שנתיים פתאום אתה רואה ממש פנים חדשות בן אדם מקבל פנים חדשות לגמרי פנים מה זה פנים פנים זה פנים מלשון פנים נשמה חדשה עושה פנים חדשות אדם יכול לשנות את כל, ה, את כל המציאות שלו אז הנקודה השנייה של ההתחדשות זה ההתקשרות עם הצדיק ש, שנזכור תמיד כל ההתקשרות עם הצדיק זה לחדש חיים חדשים אצל האדם. הנקודה השלישית זה בכל השנה, אבל בפרט בחודש ניסן, זה העניין של התפילה וההתבודדות. ואפילו אם אדם קשה לו כל השנה לצאת לשדות, בחודש ניסן צריך לצאת לשדות, כל הבריאה מתחדשת, העשבים, העצים, מקבלים נשמות חדשות. יש, רבנו ארי כותב, שלא כל הזמן יש עלייה של נשמות. הנשמות בצומח, יש נשמות בצומח. אז הן רוצות לעלות לחי, היא מדבר. זה לא כל השנה הן יכולות לעלות. זה לא מתי שנשמה רוצה, עכשיו היא נמצאת באיזה עץ, פרח, היא רוצה לעלות. בחודש ניסן זה הזמן של עליית הנשמות, לכן עושים ברכת האילנות. זה הסוד של ברכת האילנות בחודש ניסן, זה בגלל שיש עליית הנשמות, אז רבנו ארי אומר, עכשיו לברך את ברכת האילנות. מה אנחנו מברכים באילנות? בפשט אנחנו מברכים את האילנות, אבל בפנימיות אנחנו מברכים את הנשמות שיעלו עכשיו מהאילנות. יעלו מדרגת הצומח למדרגת הבעל חי, למדרגת מדבר. אדם אומר את ברכת העליונות בכוונה, אז הוא יכול להעלות נשמות, ממש להיות בני אדם. מתוך... הצומח. זה, סודות, זה סודות של הקבלה. אבל אמר לי לפני הרבה שנים האדמור מפוריסוב, שהאדם יוצא האדם יוצא לשדות בכלל, אבל בפרט בחודש ליסן, אז הוא אומר יש ניגון. דיבור של רבנו, הפעם אמר לי את זה האדמור מפוריסוב, יש ניגון. לכל עץ, לכל פרח, לכל עשב יש ניגון. לא שומעים את זה, עדיין לא זכינו לשמוע, יבוא משיח צדקנו, יפתח לנו האוזניים לשמוע את, את הניגונים של, של כל הבריאה. עכשיו אדם יוצא לשדות, הנשמה שומעת את הניגונים האלה. הניגונים האלה מלמלים את האדם בשמחה ובחיות ובנשמה חדשה. לכן עיקר התחלת כל הדרך של ההתבודדות והתפילה זה בחודש ליסן. חודש ליסן כל מי שיכול לצאת מחוץ מחוץ ל לאזור המיושב, לשדה, לחוף הים, לאיזה מקום שאדם יהיה לבד ולהתחיל את הדרך של ההתבודדות. גם מי שעושה את זה, אבל צריך לדעת, מניסן זה כבר דרך חדשה לגמרי. אז זה היה הנקודה של הראש חודש, של ההתחדה, ראש זה ההתחלה, חודש זה ההתחדשות, התחלת כל ההתחדשות זה בראש חודש ניסן ואפשר לקבל את כל הנקודות האלה ואני רוצה להגיד משהו שראינו כמה וכמה פעמים שהיו דברים שמאוד רצינו שבחודש ליסן התפללנו על זה וביקשנו דבר חדש נפתחו דרכים חדשות לגמרי כל אדם יכול להיות במצב הזה שנפתחים לו דרכים חדשות לגמרי זו הנקודה הראשונה של חודש ליסן עכשיו נתחיל לראות קצת בהגדה בהגדה של פסח את ה... כמה, כמה שנספיק כמה נקודות בהגדה של פסח בשעה שעם ישראל חטא בחטא העגל משה רבנו לא ידע שהוא יכול להתפלל על עם ישראל ושהקדוש ברוך הוא יסלח לעם ישראל בהתחלה משה חשב שאין טעם אבל הקדוש ברוך הוא רמז לו את זה ואמר לו ערף ממני ואשמידם תעזוב אותי ואני אשמיד את עם ישראל רש"י אומר, מכאן למד משה רבנו שהכל תלוי בו. שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תעזוב אותי, אני אשמיד את עם ישראל. אז מה למד משה רבנו? שמה הקדוש ברוך הוא אומר לו? אל תעזוב אותי. אם הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו, תעזוב אותי, אני אוכל להשמיד אותם, אמר משה רבנו, מכאן מכאן אני מבין שאני לא, אסור לי לעזוב אותך. ומיד, משה רבנו מיד התחיל להתפלל על עם ישראל. וכשהוא התחיל את התפילה על עם ישראל, הוא אמר, מאמר משה רבנו, ויכל משה את פני השם אלוקיו, ויכל הכוונה עשה את עצמו חולה מרוב תפילות, ככה הר, רש"י מסביר, והוא למה השם יחרה אפך בעמך אשר הוצאת בארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? למה אתה כועס על עם ישראל העם שהוצאת אותו בכוח גדול וביד חזקה? אתה עשית כאלה ניסים כאלה נפלאות, הפכת את כל העולם, למה אתה כועס עליהם? כתוב, יש ספר שנקרא בני סחר. בענייני פסח, אומר הבני סחר, כך הוא אומר, בלשון הזאת הוא אומר, הוא מאודי. הכוונה, שנים רבות היה לי מאוד קשה על התפילה הזאת של משה רבנו. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, תזכור איזה ניסים ונפלאות, באיזה כוח גדול, באיזה עוצמה הוצאת את עם ישראל. אומר הבני סחר, איזה לימוד זכות יש פה על עם ישראל. לכאורה להפוך הוא, יש פה קטרוג על עם ישראל. עכשיו משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא תזכור את הניסים ונפלאות שעשית לעם ישראל הרי מה זה צריך לעורר? את הדין אני עשיתי לכם כאלה ניסים ונפלאות ועוד אתם עושים עכשיו את חטא העגל אומר אבני שכר, ומעודי לא הבנתי את התפילה הזאת של משה רבנו אומר עד שמצאתי כך אומר אבני שכר, עד שמצאתי מדרש נעלם זה נקרא מאמר של הזוהר הקדוש בזוהר חדש ברוך אתה. כתוב שם בזוהר הקדוש, הזוהר אומר שבשעה שהייתה, הגיע זמן הגאולה אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים אני לא שולח אתכם לגאול את עם ישראל אלא אני יורד בעצמי לגאול אותם ועל זה כתוב בהגדה של פסח ויבואו בארץ מצרים אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר, אני אשם אז זה השורש, המקור של הז... המאמר הזה זה בזוהר, בזוהר החדש. שם אומר הקדוש ברוך הוא, אמר, ככה כתוב בזוהר, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים אני לא שולח אתכם לגאול את עם ישראל אלא אני הולך בעצמי לגאול את עם ישראל, למה? אומר הזוהר, אמר הקדוש ברוך הוא לא נאה ולא יאה לי לשלוח את משרתיי שהם קדושים וטהורים למקום כזה של טומאה שזה ארץ מצרים לא יכול לשלוח אותם, מסכנים המלאכים איזה קדושים וטהורים, לאן אני אשלח אותם? לערוות הארץ, המקום הכי טמא בעולם על כן אני ארד בעצמי לגאול את עם ישראל. ככה אומר הזוהר הקדוש. אומר הבני סחר, ואז הבנתי מה שאמר משה רבנו, איך משה רבנו לימד זכות על עם ישראל. שהוא אמר, שמשה רבנו אמר, למה השם יחרה באבך, באבך בעמך, אשר אתה הוצאת מארץ מצרים, ביד חזקה, בכוח גדול, בניסים ונפלאות, אתה בעצמך הוצאת, תזכור את זה ותסלח לעם ישראל. למה לסלוח לעם ישראל? אז אומר הבני סחר, שמשה רבנו אמר ככה לקדוש ברוך הוא אתה את המלאכים שלך לא רצית לשלוח לארץ מצרים בגלל מה? בגלל הטומאה הגדולה שיש שם אבל העם שלך שזה העם הנבחר שלך הבנים שלך לא רק שאתה שלחת למצרים אתה הולדת אותם במצרים 210 שנה הם נמצאים בשיא הטומאה של העולם בתוך מצרים אמר אם כך אמר, אמר לו אם כך איך אתה מצפה שזמן קצר חודש וחצי או שלושה חודשים אחרי יציאת מצרים כבר כל מצרים תימחק מהם איך אתה מצפה שטומאת מצרים תימחק מהם אחרי שאתה גרמת שהם ייוולדו ויגדלו ו וכל המציאות שלהם יהיה בתוך מצרים על כן אתה צריך לסלוח להם מצד זה שהם באו ממקום כל כך קשה ברגע אחד אפשר לשנות את התוואים ואדם יכול לשנות ברגע אחד את התוואים אומר רבני ישכר ומיד שמע משה רבנו את הטענה הזאת מיד הקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל. כביכול הקדוש ברוך הוא נזכר, באמת מסכנים, עברו שלושה, בחטא העגל זה היה שלושה חודשים אחרי יציאת מצרים. מהבאמת מסכנים, עם ישראל שנולדו בכזה מקום. אומר הבני סחר, אדם לא יכול לצאת מההרגלים שלו ומהטבעים שלו תוך זמן קצר. אדם חי, אצלנו עם ישראל חי 210 שנה בתוך המציאות הזאת. האדם בדור שלנו, אדם חי, כל אחד לפי בנתו, עד שהוא מתעורר בתשובה. לפחות עברו 15, 20, 30, 40, 50 שנה שהוא חי במציאות הפוכה לגמרי מהקדושה. אומר רבי סחר, אין מציאות שברגע אחד האדם כבר יהיה צדיק גמור ויוכל לעשות את, את, את הכל כראוי. אומר רבי סחר, אם אנחנו יודעים את זה, אנחנו מתבוננים בנקודה הזאת וממליצים טוב על עם ישראל בדבר הזה, הוא אומר, אין לך לימוד זכות יותר גדול מזה. לכן כל אדם שחוזר בתשובה ורואה שיש לו ניסיונות, יש לו קשיים, יש לו התמודדויות. טוב, עכשיו הוא חזר בתשובה, ברוך השם, הוא רוצה לא לכעוס יותר אף פעם. הוא הבין, זהו, כעס זה מידה לא טובה, אבל מחר בבוקר אתה תכעס, עוד שלושה ימים תכעס. הלוואי שנצא לידי חובה בחמש מאות פעמים שניפול במידת הכעס. אבל נתבונן בנקודה הזאת, נתבונן בנקודה הזאת, שבאמת אי אפשר לשנות את הטבע בזמן קצר. ועל זה, זה הסוד. ויבואו בארץ מצרים אני ולא מלאך אני ולא שרף אני השם אני ולא שליח לעשות שהקדוש ברוך הוא בעצמו צריך לרדת לגאול את האדם את עם ישראל ומצרים וכל אחד מאיתנו במקום שבו הוא נמצא ובאמת אם האדם יודע את זה אז הקדוש ברוך הוא סולח לו על הנפילות שלו על הכישלונות שלו לא שזה מתיר לנו אנחנו לא רוצים להיכשל אנחנו לא רוצים ליפול אבל שנדע את האמת לפעמים אנחנו צריכים ללמד זכות על עצמנו בנקודה הזאת לפעמים צריך ללמד זכות על אחרים, אנחנו רואים שבן אדם עדיין לא מתנהג כראוי להבין אותו, להבין מאיפה האדם בא, אדם לא יכול להשתנות ברגע אחד לשנות את כל התוואים שלו. לכן לכן הנקודה הזאת, הבני ישראל אומר, זה לימוד זכות עצום מאוד על כלל עם ישראל שזה היה בחטא העגל ועל כל יהודי שבא ממקום שהוא צריך לשנות את כל התוואים שלו, את כל הדרכים שלו בוודאי הדבר הזה לא יכול לקרות ברגע אחד ובמצב ובשל... אחד. אז זה, זה מה שכתוב, ויבואו בארץ מצרים אני ולא מלאך. נקודה נוספת ב... בעניין של פסח, כתוב בסדר, הרבה מפרשים מביאים את זה, שואלים את השאלה, גם הפוסקים שואלים את השאלה הזאת לפני שבת, יש שבת הגדול. שבת הגדול, לכאורה, מדוע שבת הגדול, מדוע עושים את השבת הגדול בשבת? מה השאלה פה? זה כולם שואלים, הרבה שואלים את השאלה הזאת. הרי עושים זכר לנס שהיה במצרים, שעם ישראל לקח בי' בניסן, שבשנת יציאת מצרים זה היה באמת בשבת, וקשרו את הכבש למיטה, והמצרים רצו להרוג אותם על זה. כי הם שאלו אותם למה אתם קוסרים את הכבש למיטה? אמרו לו אנחנו הולכים לשחוט אותם. וזה היה, הרי זה היה עבודה זרה שלהם. אז המצרים רצו להרוג את עם ישראל, והנס היה שלא לא היה להם רשות לעשות שום דבר לעם ישראל. זכר לנס הזה, זכר לנס הזה, אנחנו עושים את השבת הגדול. לכן השבת, שנקרא שבת הגדול לזכר הנס הזה. שואלים המפרשים, לכאורה, מתי זה צריך להיות? אם אתה עושה זכר לנס, אז אתה צריך לעשות את זה בי' בניסן. אם י' בניסן יכול לצאת תאריך אחר. נכון שבזמן יציאת מצרים זה היה בשבת, אבל בעצם זה זכר לנס שהיה בי' בניסן. ואם עכשיו י' בניסן, השנה לדוגמה, י' בניסן יהיה ביום חמישי. לא ביום ש... אז תעשה ביום חמישי, יום חמישי הגדול, זכר לנס הזה. למה אתה עושה את זה בשבת? אז כתוב, אדום המפרשים, שיש קשר גדול מאוד בין השבת לחג הפסח, שזה יציאת מצרים, ואנחנו עושים את שבת הגדול בשבת כדי לחבר ולקשר את העניין של שבת עם העניין של פסח. ומה זה העניין של השבת? מה זה העניין של הפסח? העניין של השבת זה זכר למעשה בראשית. וכל עניין ההערה הרוחנית של השבת זה להזכיר לנו שיש בורא לעולם שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם חידש מציאות חדשה לגמרי בזמן בריאת העולם וכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחדש את העולם זאת אומרת זה בא ללמד אותנו שהשבת שה מאירה בתוך הלב שלנו מי שזוכר לשמור שבת השבת מאירה בתוך הלב שלו את ההנהגה את ההשגחה את המלכות של הקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית ואין עוד מלבדו זה העניין של השבת מה זה העניין של הפסח העניין של הפסח זה להשלים למעשה את כל, כל מעשה בראשית הי, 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 היום טוב הראשון של פסח ליל הסדר זה להשלים את מעשה בראשית מהי השלמה של מעשה בראשית מי ששומר שבת יודע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מאמין בזה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם אבל באמת זה לא שלמות האמונה חסר פה עוד מדרגה שלמה עוד עניין שלם בבחינת האמונה נראה את זה דרך שאלה שהמפלשים שואלים יתרו בשעה שמשה בא אליו שזה היה הרבה הרבה שנים לפני שיצאו עמים ישראל ממצרים כתוב שיתרו כפר בעבודה זרה והתחיל להאמין בקדוש ברוך הוא מצד שני בפרשת יתרו כתוב מתי יתרו בא והתגייר ואמר אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוקים מתי זה היה? ביציאת מצרים עכשיו הוא בא והתגייר, כי הוא שמע את העניין של קריעת ים, סוף מלחמת עמלק, עכשיו הוא בא והתגייר. עכשיו באת והתגיירת? הרי לפני שנים אתה כבר כפרת בעבודה זרה. מה, מה קרה עכשיו ביציאת מצרים, שעכשיו כתוב שהוא בא והתגייר? הרי כבר לפני עשרות שנים אתה חזרת בתשובה, אתה כפרת בעבודה זרה, התחלת להאמין בקדוש ברוך הוא, אז מה קרה עכשיו ביציאת מצרים? אז הראים המפרשים, שבאמת ביציאת מצרים אצל יתרו התחדש חידוש גדול מאוד, מה שהוא לא ידע קודם לכן. לפני זה, יתרו ידע שעבודה זרה זה שקר, והתחיל להאמין בקדוש ברוך הוא, אבל מה הוא לא ידע עדיין יתרו? את החשיבות של עם ישראל. ביציאת מצרים מה שהתגלה, שזה שלמות האמונה, האמונה. נכון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הקדוש ברוך הוא ברא את הכל, ואין עוד מלבדו, והוא מחדש ומתקיים את הכל. למה הוא עשה את כל הבריאה? בשביל מה הוא עשה את כל הבריאה? זה עוד עניין. בשביל עם ישראל? וזה התגלה בפסח. אז בפסח התגלה למעשה חשיבות של עם ישראל. לכן הקשר בין השבת לבין פסח, שזה מתחיל להעיר בשבת הגדול, מהעיר משבת לפסח, זה השבת מאיר העניין של האמונה בחידוש העולם. שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו את כל, כל מעשי דבר ראשית. אבל בפסח מתגלה שלמות האמונה. שלמות האמונה מתגלה החשיבות של כל יהודי ויהודי, שבשביל כל עם ישראל, בשביל... בכלל ובפרט כל יהודי בשבילו נברא עולם. לכן אומרים המפרשים העבודה שלנו של, של שבת זה להאמין בחידוש העולם העבודה שלנו בפסח זה להאמין בחשיבות שלנו שאדם צריך לדעת בשבילי נברא כל העולם. למה מדוע זה חשוב להתבונן בזה ולהשיב את זה אל הלב? כי כל העניין של היצר הרע זה הוויכוח זה הוויכוח של היצר הרע עם נשמות ישראל שה... כל כוחות הסטרא אחרא אומרים לא בשבילכם אתם לא חשובים יותר מאף אחד אין לכם שום מעלה לעם ישראל אין שום מעלה על אף, על אף ואף גוי בעולם הגויים שהם שונאים אותנו ונלחמים שזה היסוד של שנאת ישראל זה שהם רוצים, לה, רוצים להחדיר את הנקודה הזאת בעולם את הנקודה הזאת שאין שום מעלה ליהודי על פני, על פני גוי בפסח התברר מעלת נשמות ישראל זה היה הוויכוח של משה רבנו עם הפרעה, פר, משה רבנו אמר שהקדוש ברוך הוא שלח אותי אליך בישראל בני בכורי שלח את עמי, שלח את עמי ויעבדוני, בני בכורי ישראל, פרעה אמר למשה רבנו הוא היה חכם גדול מאוד, חכם דקליפה חכם גדול מאוד, הוא אמר לו אין מציאות כזאת שאתם נבחרים יותר מכל העמים, כי כל הנקודה של הגוי זה, זה לא להאמין לכפור בנקוד, ב, באמונה בחשיבות של עם ישראל ובאמת מה שקורה בכלליות העולם כתוב את הפסוק ואת העולם נתן בליבנו אבל את העולם נתן בליבנו מה הכוונה? כל מה שקורה בעולם קורה בתוך הלב שלנו כמו שהגויים בחוץ מתווכחים איתנו שאין לנו שום מעלה על פניהם כך יש בתוכנו גוי שיושב בתוכנו ואומר אתה לא אתה גוי אין... אין הבדל בינך לבין גוי הוויכוח הגדול בינינו לבין הגויים זה על הנקודה הזאתי קצת נתבונן בעומק, מה עומק הוויכוח? מה עומק הוויכוח שהגויים טוענים שאין, לה, שאין להם, אין לנו חשיבות עליהם? הגויים יש להם נפש בהמית. נפש בהמית אין להם נשמה אלוקית. ליהודי יש נשמה אלוקית. לכן יהודי יכול לקחת את כל מציאות הנפש הבהמית ולהרים אותה למעלה. לקדש את הנפש הבהמית. את התאוות של העולם הזה, יהודי יכול לקדש את התאוות של העולם הזה. על זה הוויכוח של הגויים איתנו הם טוענים אין מציאות כזאת אתם לא מכירים את זה כי הגויים באמת לא מכירים שיש מציאות כזאת להעלות את הנפש, הנפש הבהמית הם טוענים אין מציאות כזאת שאדם בעולם הזה יכול להתגבר על התאוות שלו תחיה נכון עם התאוות שלך אל תהרוג את השני אבל תעשה את כל התאוות שלך היצר הטוב שלהם הטוב שלהם זה לחיות את התאוות של העולם הזה הרע שלהם זה מי שמפריע להם לחיות את התאוות העם ישראל הרע שלנו זה התאוות של העולם הזה והטוב שלנו זה קשר עם הקדוש ברוך הוא על זה ויכוח יש בין עם ישראל לבין הגויים ובהיסטוריה כמה וכמה פעמים ראינו את זה בכל מיני בחינות היה בזמן שהרומאים היו בארץ אחרי חורבן הבית היה הנציב הרומאי בארץ קראו לו טרונספורוס טרונספורוס היה לו הרבה ויכוחים כתוב בגמרא היה לו ויכוחים עם רבי עקיבא טרונספורוס לא יכול להתווכח עם רבי עקיבא כי באמת אף אחד לא יכול להתווכח עם רבי עקיבא רבנו אריקותיהו, רבי עקיבא זה גדול לתלמידי חכמים, שורש כל התורה שבעל פה, אפילו משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא תיתן תורה על ידו, הוא ראה את מעלתו, טרונספורוס ודאי לא יכול להתווכח עם רבי עקיבא, הוא פי אין סוף יותר חכם ממנו, אבל אומרת הגמרא לא זה מה שכאב לטרונספורוס, בסדר אתה חכם ממני, יש גם רומאים יותר חכמים ממני, אני לא אמרתי שאני הכי חכם גדול, החכם הכי גדול, אבל טרונספורוס היה מתווכח עם רבי עקיבא, הוא אמר לו אתה חכם גדול מאוד אבל מצד התאוות אתה, אתה בדיוק כמוני אין הבדל בינך וביני על זה היה הוויכוח אז רבי עקיבא היה צוחק על טרונספורוס אז מה עשה טרונספורוס? שלח על יום אחד אמר לו רבי עקיבא תדע לך ב, יש לי רשות גם היום יש יש מעצר לילה בלי משפט לפני שאני מביא אותך לדיינים קודם כל אתה במעצר לילה הכניס אותו לתא מעצר ללילה אחד הכניס תא מעצר מה אתה רוצה מרבי עקיבא? אמרת הגמרא שלח לו שתי זונות לתוך התא הזה אמר לו מעצר לילה אבל היו שתי זונות בבוקר מה הוא רצה? הוא רצה להוכיח לרבי עקיבא רבי עקיבא אין הבדל ביני ובינך אתה לא יכול להחזיק מעמד אני אראה לך שאתה לא יכול להחזיק מעמד בבוקר הוא שאל אותה מה היה אמרו לו אמרו לזונות החדר שהכנת היה בסדר היה יחסית נוח אבל מה עשית לנו? הבאת אדם ובן אדם כל הלילה עמד עם הפנים אל הקיר כל הלילה מתפלל אז הוא שאל, קרא לרבי עקיבא שאל אותו ואתה מה עשית? הוא אומר לו בסדר, היה בסדר, הבאת לי תא ברוך השם, רק דבר אחד יש לי שאלה עליך, למה אתה עושה לי ריח נבלה לתוך התא? אם אתה כבר מריח אותי במאצר לילה, למה אני ריח נבלה? אז טרונספורוס לא התייאש, הוא אמר בסדר זה לא מספיק היה, בסדר יש לו כאלה מידות כאלה תכונות, אז הוא שלח לו את אשתו, כתוב שהיא הייתה אחת הנשים היפות ברומא, הוא שלח לו את אשתו, טרונספורוס שלח לו את אשתו, כשאשתו של טרונספורוס הגיעה לרבי עקיבא אומרים חז"ל, רבי עקיבא עשה שלושה דברים, צחק, בכה וירק. שאלה אותו, מה, מה אתה עושה? אומר לה, ירקתי, נזכרתי מאיפה באת? מטיפה סרוחה. בכיתי שיופי כזה יתבלה באדמה. לא, אני אומר לו, למה צחקת? הוא אמר לה, למה צחקתי? זה סוד, אני לא מגלה לך את הסוד הזה. זה סוד, את לא יכולה עוד להבין את הסודות האלה. את דגויה, אין לך הסגות כאלה. אומר, אומרים חז"ל, היא הלכה הביתה, חזרה הביתה, אמרה לו, בעלי היקר אין מה לעשות איתו, זה אי אפשר בכלל לדבר עם הבן אדם הזה, אני לא מבינה אותו בכלל. עברו כמה חודשים, הוא מת, רונספורוס מת, היא התגיירה ובא להתחתן עם רבי עקיבא. בחופה הוא אמר לה, עכשיו אני אגיד לך למה צחקתי. ראיתי ברוח הקודש שאני התחתן איתך, על זה צחקתי. אז אומר רבנו אריה הקדוש, איזה סיפור מוזר זה. זה הסיפור הכי מוזר בעולם, איך זה גדול החכמים, בא הגויה. אומר רבנו אריה הקדוש, שרבי עקיבא ואשת רוספוס היו גלגול של זמרי בן סלור, נשיא שבט שמעון, שנכשל עם המדיינית קוסבי, בת מלך צור. זאת אומרת, רבי עקיבא היה גלגול של זמרי. אז בפעם הקודמת אתה לא עמדת בניסיון, עכשיו הוא עמד בניסיון, זרק אותה, דחה אותה. והיא, בפעם הקודמת היא באה לפתות אותו ואז הם נכשלו. עכשיו היא באה לפתות אותו לא נכשלו, בזכות זה שהוא עמד בניסיון, גם הוא, היא התגיירה. קיבלה את הניצוץ להתגייר כי הייתה צריכה להתגייר כבר בפעם הקודמת רק לא עמדה בניסיון הם לא עמדו בניסיון ועכשיו הם תיקנו את כל העניין של זמרי בן סלו וקוזבי בת צור רבי עקיבא אז הוויכוח של טרונספורוס עם רבי עקיבא זה היה על הנקודה הזאת לכם יש לכם יש לכם איזה מעלה לנו יש נפש בהמית וגם אתם בהמות כמונו גם אתם רבי עקיבא זה הוכיח את זה לטרונספורוס עוד, עוד פעם אחת שראינו את זה, את הנקודה הזאת, הרי המן שקטרג על עם ישראל, מה הוא קטרג על עם ישראל? כתוב שהגמרא במסכת מגילה אומר שאמר המן, המן אמר לאחשורוש, אמר לו שי פאי, על עם ישראל אמר לו שי פאי, מה זה שי פאי? שבת, ראשי תיבות, שבת היום, פסח היום. אמר המן אמר לך לאחשורוש, מה אתה חושב? הם אומרים שהם שומרים שבת, עושים סעודות שבת לכבוד השם? איזה, מה פתאום לכבוד השם? עושים את זה לכבוד התאוות שלהם. זה גם מכינים את המאכלים הכי טובים, הכי בעלי תאוות בעולם, והם אומרים שזה לכבוד השם. אין להם שום דבר. הגיע פסח, נחים כל השבוע, לא עושים שום דבר, הם אומרים שזה לכבוד השם. זה לא, זה בצדדים, בגלל זה הם עושים את זה. הגמרא אומרת, אמר רובד, לא, לא רק פה הוא מקטרג עלינו, גם, גם, גם למעלה הוא מקטרג עלינו, זה קליפת המן המלא, זה קליפה שמקטרגת עלינו. מה היא מקטרגת עלינו? אין להם נקודה של השם שמיים, אין להם כזה בחינה של נשמה אלוקית. הם נפש בהמית כמונו, אין הבדל בינינו לבינם. ואם אין הבדל בינינו לבינם, אנחנו יותר טובים מהם. למה? כי אנחנו פחות אמיתיים. הם עוד באים, הם צבועים, הם עוד אומרים שיש להם נשמה אלוקית, יש להם דברים אחרים, אז אנחנו יותר טובים מהם. בשעה שהמן, המן התהפך כל הגלגל עליו, היה בשיא הצלחה והכל התהפך, זה היה כתוב במגילה, בלילה הוא נדדה שנת המלך. הגמרא אומרת, איזה תאריך זה היה בשנה? מתי התהפך כל העניין על המן? כל זה זה לא היה בפורים, כל זה זה היה בפסח. בטז, ביום הראשון של ספירת העומר, זה היום הראשון של חול המועד פסח, אז הכל התהפך לרעת המן. אז הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אחשוורוש אמר לו, קח את מרדכי, תיקח אותו לסוס, הסוס, ובאותו יום תלו אותו. בשעה שהמן בא למרדכי, אז הוא ראה אותו יושב ולומד תורה. הוא אמר לו, מה אתה לומד? הוא אמר לו, אני לומד, אנחנו לומדים עכשיו הלכות עומר שעורים. מה זה עומר שעורים? בטז בניסן שהיה בית המקדש היו עושים קצירת העומר זה לקצור שעורים היו מנפים את זה בשלוש עשרה נפות את הגרעיני שעורים במשנה היו מנפים את זה בשלוש עשרה נפות ולאחר מכן היו עושים מזה מנחה ואת המנחה הזאת היו מניפים בבית המקדש אמר לו המן אמר לו המן עומר שעורים שלכם ניצח את העשרת אלפים כיכרות כסף שרציתי לתת לאחדשורוש לשקול לגנזי המלך כתוב בספרים מה הוא אמר ועכשיו זה היום הפטירה שלו, ביום הפטירה שלו הקדוש ברוך הוא אמר עכשיו תבין את האמת, מה הוא הבין? עומר שעורים, מה זה שעורים? שעורים זה מאכל בהמה, זה, הן, זה מרמז על העניין של הנפש הבהמית, ואז מה הוא ראה? שמנפים את העומר שעורים בשלוש עשרה נפות, שלוש עשרה נפות זה שלוש עשרה בירורים, שכל יהודי צריך לעבור שלוש עשרה כפול אלף בירורים, כדי לברר את הנפש הבהמית שלו, ואחרי שאדם עובר את כל הבירורים האלה, אדם יכול לקחת את הנפש הבהמית ומה ולה... לעשות איתה? להניף אותה לקדוש ברוך. שיהודי כן יכול להניף את הנפש הבהמית למעלה. אז זה ההשגה של אמ"ן ביום האחרון שלו. ביום פטירתו, קיבל את ההשגה הזאת. זה מה שהוא אמר לו, עומר שעורים שלכם ניצח את כל הרצונות שלי, את כל הרצונות שלו. עכשיו אני מבין שאתם, עכשיו קיבלתי את ההשגה הזאת, שאתם יכולים לקחת את הנפש הבהמית ולהניף אותה. בשלוש עשרה נפות. מה זה השלוש עשרה נפות? זה בירור אחרי בירור שיהודי, מרירות אחרי מרירות, שיהודי עובר בעולם הזה. אבל אחרי שהוא עובר את כל המרירות הזאת, אדם רק חזק ומתעקש אז יכול לגעת את כל הנפש הבהמית ולהפוך אותה לנשמה אלוקית זה היה סוד ההנפה של העומר לכן אומר רבנו הר הקדוש שבאותו יום שתלו את המן על פי הסוד, כתוב בשאר הכוונות התגלה הערה רוחנית מאוד גבוהה מה זה הערה רוחנית הגבוהה מאוד שהתגלה זה 13 מידות של רחמים כתוב 13 מידות של זה נקרא חיברתי, ודקנה, מידות רוחניות, אורות רוחנים מאוד מאוד גבוהים התגלו וגאלו את עם ישראל באותו זמן. אבל זה 13 מידות של רחמים. למה 13 מידות של רחמים? כדי, כ, כנגד 13 הנפות שעם ישראל מברר את העומר סעורים. שיהודי מוכן לקבל לעצמו את כל המרירות של הבירור של הנפש הבהמית, אז ה, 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 יום אחד האדם יזכה ל-13 מידות של רחמים. שזה הרחמים הכי גדולים, זה כבר שכר מעין עולם הבא, שהאדם מקבל. אז על זה היה הוויכוח בין המן לבין עם ישראל. המן אמר אין לכם נשמה אלוקית. ביום האחרון הוא זכה, זכה להשיג את זה. עוד פעם אחת ראינו את הדבר הזה, מצאנו את הדבר הזה. כתוב שבזמן שעם ישראל יצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא הטעה את פרעה. והטעה אותו שעשה לעם לה, ישראל סיבובים עד שהגיעו למקום שנקרא פי החירות מול בעל צפון. ככה כתוב. חנו מול, חנו בפי החירות מול בעל צפון זה קרוב מאוד לשפת הים קרוב מאוד לשפת ים סוף כשהגיעו לשם הפרעה שלח שליחים שכל הזמן יגידו לו איפה עם ישראל נמצא בשעה שהם הגיעו לפי החירות כשעם ישראל הגיע לפי החירות על זה אמר פרעה נבוכים הם בארץ סגר עליהם המדבר סגורים הם לא יכולים לצאת ממצרים אני עכשיו ארדוף חכם אני אחזיר אותם אם יהיו עבדים שלי שואלים המפרשים למה דווקא במקום הזה למה דווקא במקום הזה שנקרא פי החירות דווקא שם פרעה טעה בכל הטעות שלו מה הייתה הסיבה שדווקא במקום הזה מובא שיש שם סוד מאוד גדול במקום שנקרא פי החירות זה סוד מאוד גדול המקום הזה היו שני סלעים זה כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל כתוב במכילתה שמה זה פי החירות הפה של החירות וקודם לכן רש"י כותב קודם לכן המקום הזה היה, היה לו שם אחר השם שלו השתנה עכשיו ביציאת מצרים השם שלו השתנה מה היה קודם לכן השם של המקום פתאום פתאום ורמסס זה המקום נקרא פתאום מה זה פתאום פה סתום עכשיו זה פה חירות וקודם כל זה היה פה סתום כתוב זה חז"ל זה לשון מאמר חז"ל שבמקום הזה היו שני סלעים ענקים עומדים זה לעומת זה ופי החירות זה היה שוב... גיא מעבר בין, בין שני הסלעים האלה ומה שהמדרש אומר שמעולם לא ברח עבד ממצרים מדוע? כשהיה מגיע עבד לפי החירות היה שומע נביחות של כלבים והיה שומע נביחות, היה מפחד נבעל זה היה כישוף של נביחות של כלבים היה נבעל והיה חוזר בחזרה למצרים אז במקום הזה עבד לא היה יכול לעבור את המקום הזה את המקום של פי החירות עבד לא יכול לעבור אומר בתרגום נתן בנוזיאל מה זה הסלעים האלה אומר ככה נתן בנוזיאל אומר הסלעים האלה הם נמצאים בפי החירות מבריאת העולם מששת ימי בראשית יש את הסלעים האלה ועל הסלעים האלה היה צורה סלע אחד היה בדמות זכר הסלע השנייה הייתה בדמות נקבה והיה להם עיניים והעיניים שלהם היו פתוחות והיו מסתכלות היו מסתכלים זה על זה הזכר והנקבה שני הסלעים היו מסתכלים זה על זה אומר אומרים המפרשים על פי דברי נתן גנוזיאל והמחילתא זה גם דברי חז"ל שבמקום הזה היה שורש של כל כוח התאווה, התאווה הידועה בעולם פרעה ידע את הסוד הזה ידע איך להשתמש בכוחות של כישופים ועבודה זרה שברגע שבן אדם רוצה לברוח ממצרים מה זה עבד עבד לתאוות של מצרים ערוות הארץ רוצה לברוח ברגע שהוא מגיע לשם הוא שומע נביחות של כלבים. איזה כלבים הוא שומע שנובחים? כלב, הסוד של כלב זה קליפה הכי קשה שיש. הכלב, מה זה הקליפת הכלב? כולו לב. פתאום הוא שומע בלב שלו נביחות שאומרות לו, איך אתה תעזוב את המקום הזה? אין מקום בעולם אם כאלה תעבוד. איך תעזוב את המקום, הכלב קושרים אותו כדי לרמז את העניין שקליפת הכלב קושרת אותנו אל התעבוד ולא נותנת לנו לברוח משם. זה עבד לא בורח ממצרים. אז כשהיה ה... מגיע לשם היה פתאום התעורר בתוך התאווה והיה אומר בשום מקום בעולם אני לא אשיג את זה חוזר בחזרה למצרים זה הסוד שלא ברח עבד ממצרים לפני כמה שנים הייתי בארצות הברית באלה, נפגשתי עם יהודי מסן פרנסיסקו אז הוא אמר לי את החידוש הזה הוא אמר לי תדע לך שבארצות הברית עכשיו גם יש כישופים אמרתי לו מה אתה מתכוון? אמר ממצרים עבד לא ברח כי לא יכל לעזוב את התאוות של מצרים עכשיו כל יהודי שרוצה מארצות הברית לעלות לארץ איך שהוא מגיע, מתחיל את כל הסדרים של העלייה, פתאום הוא שומע נביחות של כלבים, איך תוותר על הנוחות הזאת? איך תוותר על העולם הזה? איפ... <coughs> איפה יהיה לך מכוניות כאלה, תאוות כאלה? מה, השתגעת? <coughs> לעלות לארץ הקודש, לארץ ישראל? לא יהיה לך את כל זה. תישאר פה עוד כמה שנים. הוא אומר ככה, ככה הוא סיפר ליהודי. הוא אומר ככה עשרים שנה, כל פעם הוא דוחה אותי. הוא אמר לי, זה הסוד... אז הנביחות של הכלבים, לא נותנים לי לצאת מארצות הברית. אז הפרעה... הפרעה ששמע שהם חנו מול פי החירות אז אומר המדרש שכל זה היה מכוון מהקדוש ברוך הוא מה זה נבוכים הם בארץ סגר עליהם המדבר פרעה אמר הנה הם עבדים שלי עדיין הם לא יכולים לצאת גם הם לא, גם הם לא יכולים לעבור את פי החירות הוא לא ידע שכבר אין מציאות בוטל העבודה זרה והכישופים שלך וגם הכישוף פה בפי החירות גם בוטל לגמרי איפה כתוב בתורה שבוטל הכישוף של הפי החירות ביציאת מצרים, מה כתוב ביציאת מצרים? לא יחרץ כלב לשונו לכל בני ישראל. אם נתבונן בפסוק, הרי זה לכאורה תמיהה גדולה מאוד. זה דבר תמוה מאוד. למה זה תמוה מאוד? וכי אין, אין לתורה לספר לנו ביציאת מצרים כל הניסים ונפלאות. עכשיו כל כך חשוב לנו שגם הכלבים לא נפחו באותו לילה. מה, מה אכפת לנו מהכלבים של מצרים? איזה חידוש זה? כאלה ניסים ונפלאות היו באותו לילה. תדע <תידה> לך כאלה ניסים ונפלות וגם הכלבים לא נפחו למי חשוב לדעת את זה שהכלבים נפחו או לא נפחו התורה הקדושה שלנו כותבת לנו ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו לא, לא נבח כלב אלא עומק הדבר מה זה כלב לא קליפת הכלב התבטלה לגמרי באותו לילה ביציאת מצרים הקדוש ברוך הוא ביטל את קליפת הכלב וזה היה אחד הניסים הגדולים של יציאת מצרים לכן כל מה שהם הגיעו לפי החירות הם כבר היו בפי החירות הם היו כבר ביציאה לחירות שהם הגיעו למקום הזה. אבל פרעה לא ידע את זה. כשהוא שמע שהם חנו מול פי החירות, הוא אמר מה זה החניה הזאת? הם לא יכולים לצאת. והוא ידע, אם אמא עם ישראל לא יכול לצאת מהתאווה הידועה, עדיין הם באמת עבדים שלי. לכן הוא רדף אחריהם, פרעה. ושם היית, הייתה, הייתה הנפילה שלהם. אז הוא אומר, כתוב בספרים, שכך גם היצר הרע רוצה לשכנע את האדם, אתה לא יכול לעבור את פי החירות. הנה כל פעם שאתה רוצה להיות צדיק, רוצה להיות עובד השם, רוצה יותר להתחזק בתפילה, בלימוד התורה, פתאום אתה שומע קולות של כלבים, נביחות של כלבים בתוך הלב שלך, ואתה אומר רגע, אה מה אתה תהיה צדיק? איך תוותר על זה? תוותר על הנוחות שלך, תוותר על התאוות שלך, על הממון שלך, איך, איך תוותר על כל זה? אז זה כישופים, זה, זה הכישופים המודרניים, היום זה בלבושים מודרניים, זה דרך האייפונים וכן הלאה, זה הכל עובר, איך תוותר על העולם הזה ותהיה צדיק? אבל צריך לדעת, ברגע שאדם מתעקש, ברגע שאדם מתעקש, הפה הפתאום, שהוא פה סתום, פתאום נפתח לרווחה. מה העבודה שלנו בזה? זה היה הוויכוח, למעשה, שמה הוכרע הוויכוח בין פרעה לבין משה. שפרעה אומר למשה, אתם נפש בהמית כמונו. אין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא בחר אתכם, אתה בא לספר לי, יש לכם נשמה אלוקית, אתם העם הנבחר, אין מציאות כזאת. ההכרעה הייתה, שם, בפי החירות הייתה הכרעה שם, שהוא הגיע לשם, משם נקרא ים סוף והמצרים טבעו בים כי אז התברר מעלת נשמות ישראל, ביציאת מצרים התברר מעלת נשמות ישראל. ההלכה למעשה לגבינו, הנקודה, מה ששייך לגבינו זה גם אנחנו צריכים לצאת ממצרים. צריך לדעת שחייב אדם לראות את עצמו כאילו בכל דור ובדור כאילו הוא בעצמו יצא ממצרים. מצרים זה המצרים והגבולות שהיצרה עושה על הנפש שלנו אנחנו צריכים להאמין באמונה שלמה ולהתחזק שבאמת עכשיו ברוך השם אנחנו עכשיו נמצאים חונים על פי החירות לא על פיתום על פי החירות עכשיו יש פתחים של חירות על ידי ההתקשרות שלנו עם הצדיק על ידי התפילה ובעיקר על ידי שאדם מאמין כן אני בן חורין אפילו אם עדיין היצע רע תופס אותי בכל מיני בחינות במהות הפנימית שלי באמת אני בן חורין ואני יכול לצאת לחירות באמת אני יכול לצאת לחירות רק כשאדם חזק ועקשן מאוד בדבר הזה, פתאום הוא יראה איך הפה סתום <אקש> הופך להיות פי חירות. נותנים לו להשתחרר, הכוונה להשתחרר לקדושה, לא למקום אחר. פתאום הוא מרגיש כזה רצונות, מתמלא בכיסופים, רק להיות בתוך, בקשר עם הקדוש ברוך הוא, בתורה, בתפילה, בהתבודדות, במצוות מעשים טובים, שזה זה החירות, זה יציאת מצרים. אז זה, כל זה <אקש> קרה בפי החירות, הדבר הזה. בליל הסדר, חייב אדם לראות את עצמו בכל דור ודור, כאילו הוא יצא ממצרים שאחד העניינים של ליל הסדר זה שאנחנו נתבונן ביציאת מצרים הפרטית שלנו שכל אחד יראה איפה הוא יצא ממצרים ויזכור את זה ויודה לקדוש ברוך הוא אנחנו מודים על יציאת מצרים הכללית של עם ישראל אנחנו מודים על יציאת מצרים הפרטית שלנו יהיה רצון שנזכה לזה עכשיו רק יש לי כמה הודעות כמה הודעות רק ממש עוד כמה שניות דקות ולא יותר של הקשבה. דבר ראשון בעזרת השם מהיום התחלנו מבצע של קיבחא דפיסחא שזה מנהג שמובא כבר בתקופת הגמרא אחד מהמנהגים החשובים של עם ישראל זה לאסוף מעות, לאסוף ממון לעזור לעניים לחג הפסח לליל הסדר כידוע שאחד מהבחינה של המצוות הצדקה הגדולות ביותר זה, זה העניין של הקמחא דפסחא, זה לעזור לעניים. וברוך השם, יש בעם ישראל היום עניים רבים, אני רוצה לספר לכם, רק לאחרונה נתקלתי בכמה משפחות, חלקם Aaa מרובות ילדים, הפותחים את המקרר, במשך כל השבוע פשוט המקרר ריק. אין להם כסף ממש לקנות שום דבר, זה המצב בעם ישראל. צריך לדעת, אני אומר, מה שראיתי את זה בעיניי זה נורא מאוד, נורא נורא מאוד, סיפר לי יהודי, יהודי, ש... שאמרתי לו, איך אתה לא אמרת לי כזה דבר? הוא כל כך לא, לא רואים את זה עליו. אז השמונה ילדים, שמונה ילדים, כפשוטו, לא עכשיו אני אומר את זה בלשון גוזמה, כפשוטו סובלים רעב הילדים בבית. יש ימים, ככה אמר לי, יש ימים שכל מה שאני יכול לעשות זה להביא לחם ומרגרינה הביתה, וכלום. אומר הבן הגדול שלנו, אמר לי, ככה אמר לי, עזב את הבית, אמר לי, אמר לאבא אימא אני לא יכול לסבול את הרב, הלך לגור אצל סבתא שלו, לא יכול לסבול את הרב. אז, ה... אז שנדע שזה, יש מציאות כזאת, היא לא... היא לא, זה לצערנו הרב זה לא אחוז אחד וזה לא שתיים, זה מאוד מאוד מצוי הדבר הזה. אחת הדרכים ש... שלנו לחזק לקיים מצוות צדקה בהידור זה עניין של קמחא דפיסחא אז כל אחד שרוצה לתרום יכול לתרום בחוץ לישראל או דרך המשרד או שבוע הבא אנחנו גם כן נאסוף את העניין של קמחא דפיסחא זה אחד ממצוות הצדקה הגדולות ביותר שיש, שיש לנו במשך כל השנה זה דבר אחד דבר שני ברוך השם אני רוצה שהרב חיים יכול רגע לגשת יש... מה? אה כן, קריאו אחד לפיסחה גם משה עושה. אני רוצה להקדים, הרב חיים רוצה להגיד לכם כמה מילים. יש עכשיו ירחון חדש בשם ניצוצות, שיש חשיבות גדולה מאוד שנזכה שהירחון הזה יופץ לא בכל קהילות ברסלב, זהו, אחר כך רציתי לתקן אותך, בכל עם ישראל בעזרת השם.